כל משחק זה לגופו, המשחק באירופה, שעשינו את התוצאה שרצינו בסופו של דבר, למרות משחק לא טוב, פה זה גביע טוטו, זה מסגרת אחרת, זה שחקנים אחרים, אף פעם לא נעים לקבל שלוש ולהפסיד, בטח לא בטרנר, אבל זה יכול לקרות. להיות למחמאות כי הם עשו משחק מצוין, ויש שם סגל מצוין, ומאמן מצוין, שאני מאוד מעריך, לא, בלי קשר לאיזשהו חבר שלי, אני חושב שהוא באמת עושה עבודה טובה בביתר, ואני מאחל להם שיצליחו. זה משהו שהיינו גם שנה שעברה, בדיוק, ומשהו שידענו להתמודד איתו, ומשהו שנדע להתמודד איתו גם עכשיו. אין שום תירוצים, ידענו את זה מראש, פעלנו בתיאום מלא עם המנהלת, ההפך, הם התחשבו בנו כדי לא לערוך משחק גביע טוטו קרוב למשחק של הפלייאוף של ליגת האלופות, והכל בסדר, אין תירוצים, אפשר להפסיד, נעשה ביום שלישי תיקו, נעלה לרבע גמר. הקהל, תקשיב מה שהקהל עשה היום, גרם לי לחייך ולהיות מאושר ב-3-0, ושאנחנו נראים ככה, לעודד בצורה כזאת, כאילו אנחנו לוקחים אליפות, זה משהו שלא ראיתי בהרבה זמן, ההפך, זה דווקא עשה לי טוב בלב, וכיף. גם הרכב היום וגם החילופים שהיו היום תוך כדי, הם כמובן במחשבה לכל השבוע, אין מה לעשות, יש 3 משחקים, אתה צריך להאריך בהתאם, אז ביום שלישי יהיו הרכבים שונים, וביום חמישי הרכב שונה, וככה אנחנו, זה לא פשוט, אבל זה אתגר מאוד גדול לעבור שבוע כזה, שוב, המטרה היא כן לעבור לרבע גמר, וסטקו יספיק לנו ביום שלישי, וכמובן ביום חמישי המטרה היא לעבור, ולקחת את התואר הראשון של העונה. אני חושב שקצת התרגשתי בהתחלה, ידעתי וציפיתי לזה, זה היה טבעי, בכל זאת זה מקום שיש לי, כמו שאמרת, הרבה רגש אליו, אבל ברגע שהתחיל המשחק ניסיתי להשתחרר מזה ולתת הכל עבור הקבוצה. אני מאוכזב מזה שהיום הלך לנו פחות טוב ויצאנו בלי הנקודות, אבל אנחנו עם הפנים קדימה. אני חושב שלשחק בטרנר באצטדיון כמעט מלא נגד בית"ר ירושלים, שהיא יריבה מאוד מאוד חזקה, אז יש את כל האנרגיות והרצון לבוא ולעשות משחק טוב ולנצח. כמו שאמרתי, היום הלך לנו פחות טוב, זה מאכזב, אבל לפנינו שבוע מאוד מאוד קשה ועמוס עם הרבה אתגרים, אנחנו רוצים לעלות שלב בגביע טוטו, אנחנו רוצים לקחת תואר ראשון, אנחנו רוצים לבוא עם אנרגיות טובות לקראת ליגת אלופות. טוב שנכנסתי טוב לעניינים וטוב לי פה, ואני מרגיש שגם נותנים לי גב, את הסיכומים נעשה בסוף העונה.